כמה גץ כאן? אוקיי, אז אני רוצה את הגרייב 130, זה בסדר מצדך? הוא פול זהב, הוא פול זהב, פול אוקן. כן, כן. הוא מאוד שווה. כן. 130. מה, אני רוצה 1000 מטאליק. אתה מתכוון? 5000 מטאליק. אתה יודע, נשק 130 לא שווה 5000 מטאליק, אני בדקתי את זה בגוגל. טוב, טוב. הוא שווה 200. אוקיי, מה תיתן לי? אבל אני מעדיף לתת לך משהו אחר, אוקיי? אני אתן לך סאנבים. סאנבים, וואו. אתה בכוכבה? איך? מה? איך אתה משיג אותם? אתה רק לבל 18. לא, יש באג בגלל שאנחנו בעולם הראשון, אז כתוב שאני 18, אני בעצם לבל 70. אוקיי. אז הנה הגרייב. אוקיי. כמה זרקת לי? כמה זרקת לי? אחד? אחד. כמה זרקת? אחד. אוקיי. אני לא בטוח... זאת עסקה טובה, אבל... יאללה, פתח. מה? זה לא 130. רגע. אולי... זה אפילו לא גוד רולס. זה לא הכל זהב, לא פול דורביליטי, זה אפילו לא פול דורביליטי! מה אתה עושה? למה אתה מקפץ? אתה מקפץ מרוב שמחה כאילו? עשית סקאם ואתה מקפץ? טוב, בוא, טוב, יודע מה לא בא לי את הקופסה הזאת. בוא תראה. כן. בוא החוצה. יא מה אתה מעביר? אוקיי, בוא... את הקופסה... אתה יודע מה? בוא לקופסה הזאת. נברם. בוא. יפה אותי! אני אוריד לך את האדיט, אם לא תבוא. בוא לפה. עבר יקר! לא לקופסה הזאת, בוא לפה! תהיה איתו! אני... בוא לפה. מחבר שלי. תכנס. לא, לצד השני. טוב, אני יודע מה, לא משנה, אני אכנס לצד השני. יאללה, בוא. עכשיו תסגור את החלון. מה אתה עושה? טוב, בסדר. זורם איתך. רציני איתי? יאללה. אני הולך לצד ההוא, אתה לי תישאר שם, אוקיי? נראה תקופה ויותר... אי אפשר לעשות פה אדיט וכלום אי אפשר לעשות פה, אוקיי? כן. בשום מקום אי אפשר לעשות אדיט חוץ מפה. שמפה נכנסנו. טוב, אז... טוב, אז... לא רבת! טוב, אז אני רוצה את הסלמים שלי בחזרה. תראה, אני אתן לך עליו את הגרייב 130. אני אתן לך עליו גרייב 130. על מה? מה ניסית לעשות פה? כן, למה הוא צריך לפגוח עליך אחרי מה שעשית? אוקיי, אז בוא לשם, לך לשם. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה יכול להפסיק להרוס את הקירות? לא עשיתי כלום. וואי, בגללך אני צריך עכשיו להכין איזה 20 טראפים. טוב, יש לי טרייד, מוכן? יש לי רעיון. תראה. זה כוכב שישי, הרבה יותר נדיר ממה שזרק לי. באמת? הוא שווה אלף. אז כמה רגע סכם? תנו מה, תביר. זה כוכב שלישי! יודע מה? אתה יכול לקבל אותו בחזרה. הנה, בוא קח אותו. לא, כן. אתה מוכן? טוב, חכה, אני אזרוק לך אותו, אוקיי? טוב. אבל אתה מבטיח שלא תיקח אותו, אוקיי? טוב, טוב. מה? טוב, אני לא חושב שתקבל את המלאקה בחזרה. אתה עושה סקאמים בשביל לקבל מלאקה. טוב, יא. אתה עשית סקאם של לקבל את המלאקייט הזה, אני בטוח שלא השגת אותו בעצמך. אוקיי, בוא. טוב, גם הקופסה הזאת לא משהו, בוא. אני ממש לא אוהב את העדכון הזה שהכל נהרס עכשיו במכב. בוא לפה. בוא לאיפה שאני. איפה אתה הולך? למה אתה מקופה? הולך לגלות... בוא לפה. ילד, אתה פה עדיין? כן, כן, אני פה!
אני מאחורה, אוקיי? מה אמרת? תדריב את הסנבים הכי מאחורה. טוב. עובר לי את מה שלה. אז טוב, כן מדריק משהו, אוקיי? כן מדריק. טוב, תישאר שם, אוקיי? תישאר שם. סקאמר גט סקאם. סקאמר גט סקאם. אני עשיתי, נראה לי שעשיתי גליץ' ופתאום השתגרתי לצד השני, אני לא יודע. משהו קרה פה. אני לא יודע מה קרה פה, אבל משהו קרה פה. ביי.